פעם ראשונה שאני יוצא מגדרי ואני עושה סרטון קצר דווקא לערבים הפלסטינאים ושאר הערבים שבעולם. אתם צריכים לדעת, גם אלו שלא כל כך מאמינים בתנ"ך, יש שם פלגים מכאן ומשם, אבל כל סיפורי הקוראן באים ומזכירים ומדברים על עצם זה שכן, יש עם אחד, מיוחד. ואפילו בקוראן, בסורת אל-בקרה, בשורה 46, כתוב, בני ישראל, תזכרו את כל הטוב שנתתי לכם. אתם העם הנבחר, אתכם בחרתי מכל העמים שבראתי. ככה בשם אלוקים. והחלטתם לצער את אותו העם הנבחר. לבוא ולהרוג ולהשמיד. אז אלו שהרגו, אנסו, טבחו, התעללו, אין סוף לצער שיהיה להם בעולם הזה ובעולם הבא. זה דבר האלוקים, כמו שכתוב בתנ"ך ובעוד מקורות. אבל אפילו, שימו לב, אלו שרק צחקו, לעגו, קינטרו, עשו תנועות מגונות, תנועות מפחידות, לעם ישראל, הבנים של אלוקים, יאנשו בצורה האכזרית ביותר שקיימת, כפי שבא ואומר לנו הנביא. הנביא ישעיה בפרק ממתת, פסוק כ"ו, והחלתי את מונייך, את בשרם וכעסיס דמם ישקרון, וידעו כל בשר כי אני אדוני מושיח וגואלך אביר יעקב. מה זה מונייך? אתם יודעים מה זה מונייך? אלו שמקנטרים בהונאת דברים, רק מצערים. כאן המשיל הכתוב שהקדוש ברוך הוא ייתן לעם ישראל כביכול לאכול את בשרם ולשתות את דמם, שזה ביטוי לניצחון מוחלט ולמוות בייסורים לאותם האויבים והשונאים. וזה למה? כי אני אדוני מושיעך וגואלך אביר יעקב. אומר אלוקים, אתכם אני גואל, אתכם אני מושיע. ולכן, אין ספק שהדברים הללו יקרו. ואתה, ערבי, מוסלמי, פלסטיני, יש לך ברירה. או להיות עם אלו שיקבלו את המוות האכזרי, האיום והנורא, גם בעולם הזה וגם בעולם הבא, שרוב המוסלמים מאמינים, בגלל שציירת את הבנים של אלוקים, בגלל שהתנהגת יותר גרוע מחיות טרף, בגלל שלעגת, ביזית, השפלת את העם הנבחר, או תבוא לעזר השם בגיבורים ולסייע להציל יהודים, אם זה לבוא ולחלץ את השבויים, אם זה לבוא ולגלות לכוחות הביטחון על כל מיני מערבים, על כל מיני פיגועים שמתכננים אותם חיות האדם, אותם הטורפים, הרעים והחטאים, שכביכול בשם מוחמד ובשם, להבדיל, אלוקים, הם באים, רוצחים, אונסים, שודדים וקורטים לילדים את הראש. אתה בוחר איפה להיות, בגיהנום בעולם הזה ובעולם הבא, או בגן עדן. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם לטובה ולברכה, שבכל מה שיפנו ישכילו ויצליחו, יזכו עוד לעשות כאלה וכאלה, הדין תורה לאדירה, אמן ואמן.